טוב, אז מה סבתא הייתה אומרת לך? סבתא שלך. מה הייתה אומרת? סבתא יחצו מרעת, אני רוצה למות. תקומרי, אז תמותי. סבתא, איך את אומרת לי דברים כאלה? אז אם את... אני רוצה שמה שאת רוצה שיהיה לך. היא הייתה פנטסטית, את יודעת? היא לא הייתה אומרת, שלא תגידי דברים כאלה, כולם אומרים, שלא תגידי. וכשהיית אומרת לה, סבתא, כואב לי כשאני נושמת. אז אל תנשמי. היא הייתה מבחינה זו, אימא לא הייתה אומרת לי ככה. אימא, אני מתה, אז היא לא הייתה אומרת כלום. סבתא, קשה לי לנשום. אז אל תנשמי. היא הייתה מבחינה זו, כל כך לא טיפוסית. גם לדור ההוא, כן? לא, אל תגידי דברים כאלה, אסור להגיד אפילו. לא, היא הייתה סבתא מיוחדת. היא הייתה יורדת איתי למטה לשדרות רוטשילד, ומשחקת איתי בקלאס, וכל מיני דברים. בת כמה היית? הייתי... אני זוכרת בדיוק של הניתוח שעשו לי. ניתוח שקדים. אני חושבת שהייתי בת 9, אני לא בטוחה. אני חושבת משהו כזה. אז הייתי קלאס, כל מיני דברים. היא הייתה מיוחדת, זה כן. היא הייתה נהדרת. זה לא, אל תגידי דבר כזה, את מבינה? את יכולה להגיד מה שאת רוצה. רק זה הכי היה נהדר. סבתא, די, תקנה שעזיות שמה. די זה תתני. היא הייתה נותנת לי מרק, נגיד. אני אומרת, סבתא, די, אז עוד היא שמה. סבתא, די, עוד. אני אהבתי אותה נורא. סבא שלי היה טיפוס אחר. לא, אלא יורגי, גרנו ביחד. כן. הם באו לארץ אחרי שאבא שלי מת. אז הם באו לארץ, ואז סבא שלי התחיל לעבוד בזה. אני לא יודעת מיטה, אני חושב שזה היה מיטה מעיריית תל אביב. זו הייתה קליניקה לעניים. אני חושבת שהוא לא קיבל משכורת אפילו, שום דבר. כי הוא היה בקטרולוג. אז הוא עבד שם ברחוב בצלאל, הוא היה לוקח אותי והיה מתרגש את זה, לא מעניין אותי. למה זה לא עניין אותך? זה לא עניין אותי. מה, אני צריכה להסתכל במיקרוסקופ, אני יודעת מה. והוא רצה שזה היה... הוא פחד שאני אהיה כמו אמא שלו, את מבינה? אמא שלו זו שברכה לאמריקה. כן, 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 נכון, נכון.